שלום לכולם. השבת בעזרת השם נקרא פרשת עשו. בפרשתנו נפגשים עם מעמד מאוד מאוד מיוחד. מעמד שלמעשה אנחנו נתקלים בו מדי יום ביומו. ברכה מיוחדת. ברכה שבה מצווים הכהנים בכירי האומה לברך את עמו ישראל באהבה. יש הלכה מיוחדת וכן מובא בזוהר הקדוש שכל כהן שלא אוהב את הציבור או חלילה להפך, הציבור לא אוהב את הכהן, אסור לאותו כהן לעלות לדוכן לשא כפיו ולברכם. יותר מזה מוסיפה הלכה ואומרת, ולוואי שברכתו לא תזיק. מכאן באמת, מההלכה הזו אנחנו יכולים ללמוד את סוד הברכה. סוד הברכה תלוי בטוב העין של המברך, באהבה של המברך אל הזולת. שנאמר הפסוק, וטוב העין הוא יבורך. תרשו חז"ל, אל תקחי יבורך אלא יברך. אנחנו באמת צריכים ללמוד מכאן, שכל הדברים הטובים יקרו וכל השפעות שיקרו לעם ישראל, הם מתוך ההסתכלות הטובה הזאת, מתוך האהבה לאחד לשני. באמת, לכתחילה היינו חושבים שרק הכהנים צוו, אבל לא, להפך. אנחנו צריכים להבין שבאמת רק פה הכהנים צוו, אבל בפועל כל אחד ואחד מעם ישראל צריך לקחת את זה אליו אישית. להסתכל לחבר שלו בעין טובה ולברך אותו בעין טובה ולאהוב אותו באמת, ועל ידי כך עם ישראל יבורך. יש עוד עניין בפרשתנו לגבי העיניים, בעין טובה. רשום במסכת סוטה דף ב' עמוד א', מדוע נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה? למדך שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן העין. ועל זה נשאלת השאלה. מדוע רק הרואה סוטה בקלקולה צריך להזיר עצמו מן העין? הרי לכאורה זה, לפי מה שאנחנו רואים פה, זה דבר מזיק. אז למה רק מי שרואה סוטה בקלקולה? שכל אחד יזיר עצמו מן העין. ניתן לבאר את השאלה הזאת על פי דברי הבעל שם טוב הקדוש. אבל השם טוב הקדוש מבאר את דבריו על מאמר חז"ל, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. משיל את זה לאדם שמסתכל במראה ורואה את הפגמים שיש בו בחולצה, את הצלקת שיש לו. אותו דבר לגבי אדם שיוצא בחוץ לזולת ורואה בהם את החסרונות. זה לא החסרונות של הזולת, אלא החסרונות שבו עצמו. הזולת היא כמו המראה שלך. כשאתה רואה את החסרונות בזולת, כשאותו אדם ראה את החסרונות בזולת, הוא ראה את החסרונות בו. משמיים הראו לו את החסרונות בזולת, כדי שידע על מה עליו לתקן. ועל ידי זה, נוכל באמת לתרץ את הקושיה שלנו באופן פילי. מדוע דווקא מי שרואה סרטה בקלקולה צריך להזמיר עצמו מן היין? שכל אחד יזמיר עצמו מן היין, הרי זה דבר חמור. באמת, הסיבה שכל הרואה סרטה בקלקולה צריך להזמיר עצמו מן היין, זה בגלל שמשמיים מראים לו שיש בו פגם. מכאן ניתן ללמוד עד כמה חשובה ההסתכלות הטובה בחברים שלך, ההסתכלות הטובה בכל עם ישראל. על ידי זה שאתה מסתכל בעין טובה על הזולת, ואתה רואה את הטוב בזולת, ולא את הרע חלילה, אתה רואה גם את העין הטובה בך, ואת ההסתכלות הטובה בך. שבת שלום.